לך לישון, כוכב. כתבה ריקי זקן. מה לך, כוכב? מדוע אתה מציק לי עכשיו? והרי נכנסתי לישון, התקרבלתי עמוק. ואתה עוד רוצה לדבר, מהבהב וזוהר, שואל איך עבר עליך היום, חבר. אני עייף, כוכב, אני אומר. אני עייף, כוכב, ואני מבקש לישון עכשיו. מאוחר עכשיו, לך לישון, כוכב. והכוכב תלוי לו בחלון, אינו רוצה לישון. רוצה לשיר, רק עוד שיר, אמרתי ברצון. סיימנו לשיר, והכוכב לא רצה לישון. והרי כבר התקרבלתי. מה לך, כוכב? מדוע אתה מציק לי עכשיו? והכוכב הזורח, נשיקת לילה טוב, אליי שולח. והכוכב אל השמיים שב, גבוה גבוה, עם יתר חבריו.